היי, קנודי, בואו נעשה סיור מודרך על הסינתסייזרים של KV-331 אודיו. מדובר בסינטמאסטר פלייר, סינטמאסטר 2, סינטמאסטר 1. אני אישית מאוד אוהב אותם. אני אנסה לתת לכם פה סקירה מאוד מהירה, אז אם אני מפספס משהו, תסלחו לי, יש לי גם הדרכות הרבה יותר מלאות בערוץ, באנגלית. אז יאללה, בואו נתחיל. קודם כל, סינטמאסטר פלייר. סינטמאסטר פלייר הוא בעצם רק מנוע להשמעת הפריסטים. אם אנחנו נבחר כאן איזשהו פריסט. נבחר אותו, נשמע אותו. המון המון אפשרויות יש פה פשוט בלי סוף, ומה שיפה זה שאפשר לרכוש עוד חבילות של פריסטים, והפריסטים האלה מעולים והם ממש לא יקרים. אם אתם רואים את הסרטון הזה סמוך להעלאה שלו, אז תגלו שאפשר לקנות חבילות הרחבה ולקבל בחינם את סינטמאסטר פלייר שמגיע עם 2,000 פריסטים. אז זה ממש ממש מעולה, ואם אתם לא מתמצאים בסינתזה ולא מתכוונים ממש לעצב את הסאונד בעצמכם, כלי פשוט נהדר. יש פה מקרואים שאפשר לשחק איתם, זאת אומרת כל אחד מהפריסטים האלה נותן לנו עוד כמה דברים שאפשר לעשות. יש לנו פה גם אפשרות להפעיל או לחבות חלק מהאפקטים. אז זהו, ויש לנו פה עוד אפשרויות מקרו נוספות. עכשיו, כל פריסט בעצם יכיל את שמונת המקרואים שלו, וכל זה מגיע למעשה מתוך סינטמאסטר 2. זאת אומרת שסינטמאסטר פלייר הוא למעשה רק משמיע פריסטים שנוצרו על ידי סינטמאסטר 2. אז זה קודם כל כדאי לדעת, ואם אתם תייצרו פריסטים משלכם, אתם תוכלו, זאת אומרת, או שתקנו פריסטים, תוכלו לקבוע מה המקרואים האלה עושים בדיוק, וזה יתמפה לסינטמאסטר פלייר. אז זה היה בקצרה סינטמאסטר פלייר, לא נבזבז עליו זמן. בעצם האח הגדול שבחבורה קוראים לו סינטמאסטר 2, ובקרוב יצא גם סינטמאסטר 3, לא יודעים מתי, אבל בקרוב. וזה בעצם סינטיסייזר מלא, והוא מדהים, הוא נשמע טוב, והוא מאפשר המון דברים. אז אני אתן לכם פה סקירה מאוד מהירה, אבל באמת יש פה הרבה מעבר למה שאני יכול כרגע לעשות בסרטון הזה. קודם כל, הרעיון שלו הוא כזה, יש לנו שתי שכבות, Layer 1, Layer 2, הן זהות. בכל אחת מהשכבות האלה יש לי את המבנה הזה, את הראוטינג שאנחנו רואים כאן, שאומר שני אוסילטורים, כל אחד מהם יכול להיות מושפע על ידי מודולטור אחד לפני ואחד אחרי. סך הכל 4 מודולטורים. יש לי שני פילטרים שאני יכול לשים אותם בטור, אני יכול לשים אותם במקביל, ואני יכול לעשות אותם כספליט, ואפשר לראות פה את זרימת הסאונד שלנו מהאוסילטור אל הפילטר ואל האפקטים. ויש לנו גם אפשרות להכניס את אפקטים כאן לתאים האלה, כאשר קליק מפעיל, מחבא כל דבר פה. בעצם אני יכול להפעיל את הפילטר הזה, אם אני אקח פה איזשהו, בואו נסגור את סינטמאסטר פלייר, נלך לסינטמאסטר 2, אני יכול להפעיל את הפילטר. אז יש לי שני פילטרים, פילטר 1, פילטר 2, יש לנו אלגוריתמים שונים. אם תיכנסו למדריך למשתמש, מה שאני ממליץ לעשות, תקראו קצת יותר על האלגוריתמים השונים שמנסים לחכות פילטרים מסינתסייזרים ידועים או פחות ידועים, ואפשר פשוט לבחור פה virtual analog, יש לנו low pass, high pass, band pass וכן הלאה, כל מיני סוגים של פילטרים. ו
ומה עוד יש לנו פה? יש לנו בתוך הפילטר הזה עוד אפשרות לעצב את הסאונד הלאה, יש לנו פריגיין, יש לנו דרייב, זאת אומרת כשנכנסים לתוך הפילטר אפשר להיכנס יותר חזק, תוך כדי, אם אנחנו מנחיתים יותר מדי, לפעמים כדאי קצת להעלות. ויש לנו גם אפשרות לדיסטורשן בשלבים שונים של הפילטר, לפני, אחרי, תוך כדי. מדהים. עכשיו, מה שעוד יש כאן בסינטמאסטר 2, זאת בעצם האפשרות ללחוץ לחצן ימני ולקבל המון אפשרויות של, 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 של אפקטים. בואו ניגש ונראה עוד דברים. יש לי אפשרות פה להגדיר יוניסן, עוד וויסז. בואו ניקח איזשהו פריסט אחר. ניקח סתם איזשהו פלאק. בכוונה אני לוקח משהו פשוט, ואני יכול לעצב אותו הלאה, להוסיף לו למשל לו-פיי. אז איך עובדים עם הדברים האלה ומה קורה פה בכלל? אז ככה, יש לי את החלון הזה, את חלון הראוטינג, פה אנחנו יכולים לקבוע אם אנחנו עובדים במונו, בפולי, לגאטו כמובן. כן, יש לנו גלייד. פה יש לי את האפשרות להחליט על הגלייד, ויש לי אפשרות של נורמל וסלייד. קצת חלש, בואו ניקח איזשהו פריסט נוסף, רק בשביל הכיף. וגם פה אני יכול להחליט שזה מונו, לגאטו. יפה, ואפשר גם לראות שיש פה אפשרויות מאוד מעניינות של אקורדים. אז אם אני אקח פה את ה-added chord הזה, ונראה איך הוא בנוי, אנחנו רואים שפתאום האוסילטור השתנה, הוא נפתח בעצם לשמיניית אוסילטורים, שזה דבר מדהים. מה זאת אומרת? יש לנו כאן באזור של האוסילטורים אפשרות לבחור את הסוג של האוסילטור. בייסיק, זה פשוט אחת מהצורות הבסיסיות, כמו סינוס, כמו שן מסור, או המון המון צורות גל שנדגמו, ופשוט אין סוף. אבל אם אנחנו ניקח אדטיב, אנחנו פיצלנו בעצם את האוסילטור הזה לשמינייה, שזה כבר מדהים בפני עצמו, ואני יכול לכוון כל אחד מהם לבעצם לאינטיג'ר אחר או לסמיטון אחר. כן, אני יכול לעשות את זה, בואו נראה לכם, בואו ניגש ונעשה init preset. כן, אני אפוך את זה לאדטיב, נפתח פה, ניקח כאן סמיטון, למשל 4 סמיטונס. כן, ואני יכול להוסיף פה עוד סמיטונס, למשל את זה. ויש פה עוד הרבה אפשרויות, כמו למשל לבחור את צורת הגל לכל אחד מהם. זה מאוד פשוט. מה הדבר הבא? אז כמובן, אפילו לא התחלתי להיכנס כאן לפרטים, אבל זה הרעיון. יש פה עוד אפשרות נוספת, Wavetable. אני יכול לטעון Wavetables, ויש פה בלי סוף אפשרויות. וכמובן, Wavetable זה אומר שיש לי הרבה מאוד צורות גל שהן מקובצות בעצם ביחד, ואני יכול לנוע ביניהם על ידי האינדקס. יש לי גם עוד אפשרויות פה, high cut, phase, index. יפה, אז מי שקצת מבין בסינתסייזרים יודע מה זה, אני כרגע לא מלמד סינתזה, אבל רק כדי לתת לכם טעימה. והדבר הבא שיש כאן זה האזור הזה, שפה יש את המודולציות שלנו, וזה בעיקר מעטפות.
ADSR envelopes ו-LFOs. אז אני יכול לעשות כל מיני דברים, למשל כרגע אני יודע ש-ADSR 1 מכוון לי כאן לווליום הזה, איך אני יודע את זה? פה יש לי את המטריצת בצד ימין, מטריצת ה... בעצם הראוטינג שלי, אני יכול לא לסנן זה אוטומטית, לעשות נן, אנחנו רואים ש-ADSR envelope 1 משפיע על voice volume של layer 1 ושל layer 2, אפשר להכניס לכאן קצת ריליס. כן, ואני יכול להפעיל פילטר, לשים קצת רזוננס, וכן הלאה. אז יש לי הרבה מאוד מעטפות מסוגים שונים, ויש פה אפשרות גם לכוון את המעטפת שתהיה מסונכרנת עם ה-BPM שלנו. ואפשר לעשות סנאפ. יפה, ועוד דבר שאני יכול לעשות, בואו נלך ל-LFO, אז יש לי voice LFO שזה קשור ל-voice שאנחנו נמצאים בו, או global LFO, והצורה שבה אני יכול בעצם ליישם איזשהו מודולטור על איזשהו פרמטר היא בעצם drag and drop. אני עושה קליק, מושך, זורק את ה-LFO הזה על הקאט-אוף, ויש לי פה איזושהי קשת כזאת, אני עושה קליק עליה, יכול לכוון אותה. כמובן אני יכול לקבוע את הספיד שלי, את המהירות, אני יכול לעשות סינק, לקבוע שזה יש 1/8, רזוננס, אסיד, יפה, אז זה הרעיון בעצם, ודבר, עוד שני דברים אחרונים על הסינתסייזר הזה, יש לנו פה את האפקטים, ויש לנו גם את הארפג'יאטור סלש סיקוונסר שלנו, אז האפקטים. קודם כל יש לי שני בסים, ועוד שני לייר, מה אלה בעצם? בליירס אנחנו רואים את חמשת ה... בעצם חמשת האפקטים שהם באינסרט. אם אני אחזור ללייר שלי, אני אחזור לפה, אני רואה שיש לי את החמישייה הזאת. Distortion, Lo-Fi, Ensemble, Phaser ו-EQ. ואם אני אלך ללייר 2, אני אראה שיש לי Distortion, אותו דבר. אנחנו בואו נשנה כאן רק כדי שיהיה לנו איזה הבדל ביניהם. אני יכול לשים פה איזשהו דיליי. וכן הלאה, אז אם אני אגש ל-FX, אני אראה שבלייר 1 יש לי באמת Distortion, Lo-Fi, Ensemble, Phaser ו-EQ, ובלייר 2 יש לי את ה-Delay כמו שבחרתי וכן הלאה. אז אלה האפקטים שנמצאים ב-Insert, ואני רואה אותם גם כאן בצד ימין, אני רואה את ה-Layer 1 ו-Layer 2 ואת ה-Insertים שלהם. בנוסף, אני יכול לקבוע את בעצם את הווליום ואת הראוטינג כאן, באזור הזה. אני מקווה שזה ברור. יש לי גם Global FX ראוטינג, שאלה נמצאים על בס 1 ובס 2. אלה בעצם אפקטים שנמצאים בסנד. ואז אני הולך פה לבס 1, יכול להפעיל פה למשל את הריברב, אני רואה שהוא פועל. יפה, אז זה הרעיון, והדבר האחרון שאני אראה לכם כרגע, זה את הארפג'יאטור, כאן אני יכול להפעיל את הארפג'יאטור, יש גם אפשרות להקליט את בעצם את הסיקוונס שלנו, אני לא אעשה את זה עכשיו, ויש לי פה הרבה מאוד מודים, לוחצים כאן ואנחנו רואים שיש לי ארפג'יאטור, קורד, סיקוונס, אפ אנד דאון, דאון אנד אפ וכן הלאה. בואו ניקח איזשהו... נגיד איזה פריסט שיעזור לנו, למשל את הפריסט הזה, נחזור לארפג'יאטור שלנו, ורק בשביל ההדגמה אני אראה לכם שאם ניקח במקום ארפג'יאטור ניקח פה סיקוונס, יש לי בעצם בצד שמאל פה את הפיאנו רול שלי, ואני יכול לעשות כל מיני דברים כאלה, זה כמובן יצא פה אקורדים, אז אני יכול לחבות ונפעיל. אז כמובן כדאי לעשות משהו שנשמע טוב, איזשהו סיקוונס הגיוני. בואו ניקח ככה.
ואני לא חייב להשתמש בכל ה, בעצם בכל הסטפס האלה, אני יכול להחליט שאני עושה פחות סטפים. ואנחנו רואים גם שיש לי פה רנג' 4 אוקטבות, זאת אומרת אני עולה ועולה באוקטבות שלי. אני מקווה שזה ברור, וגם אני יכול ללכת ולהחליט שאני עושה ארפג'יאטור. בואו ניקח פריסט נוסף, נלך פה ללייר שלנו, נלך לארפג'יאטור, נפעיל אותו, ואני יכול להחליט שזה יהיה בייס טיים יותר מהיר. אני מנגן כרגע איזשהו אקורד. יפה. אז זהו, בעצם יש פה עוד המון אפשרויות שלא נכנסתי אליהם, הרבה מאוד דברים שלא נגענו, ובסופו של דבר מאוד מאוד מומלץ להיכנס למדריך למשתמש ולקרוא. הסינתסייזר הבא, סינתמאסטר 1, הוא בעצם ניסיון לבוא ולעשות סינתסייזר שהוא יחסית פשוט, ובעצם כל האפשרויות שלו נמצאות מול הפנים, מול העיניים, הכל גלוי, וזה סינתסייזר שהוא מבוסס גם wave table. אם אנחנו ננסה קצת להבין אותו, אז הוא בעצם מחולק פה לשני צדדים, שמאל וימין, ויש לנו פה אוסילטור 1, אוסילטור 2, פילטר 1, פילטר 2, יש לנו 4 מעטפות ושני LFOs, ואפקטים שונים, פה נמצאים באמצע האפקטים, באמצע כאן אפשר לראות את הראוטינג שלנו, ובעצם עוד דבר אחד מעניין כאן זה שחלק מהדברים נמצאים כבר built in. דוגמה, בפילטר כבר יש לי איזשהו LFO שנמצא בפנים, זה בעצם LFO 1 או 2 כבר נמצא כאן בפנים, וגם המוד אנבלופ. אם אתם לא בדיוק יודעים על מה אני מדבר, תחפשו בעצם בערוץ שלי, אני עשיתי כמה סרטונים באנגלית שמדגימים ונותנים בעצם סקירה על איך עובדים עם הפילטר ועם האנבלופס האלה ועם ה-LFOs וכן הלאה. אז יש את זה בערוץ שלי. אז אם אני אפעיל כאן את הפילטר, הוא כרגע פועל, הוא נמצא כרגע על low pass, ואני יכול לקבוע את הקאט-אוף שלו, אבל אני יכול להפעיל פה גם את ה-LFO. ואני רואה פה את הנקודה הזאת זזה. אני יכול גם ללכת ולשחק עם האנבלופ, ויש לנו פה את שני האנבלופים המרכזיים, אמפ אנבלופ 1 ואמפ אנבלופ 2, שהם בעצם כבר מחוברות לנו לתוך לתוך השרשרת, לאוסילטור 1 ולאוסילטור 2 בהתאמה. יפה, אז זה ממש פריסט חדש, אני יכול ללחוץ כאן אינית, לבחור כאן עם החצים את הצורת גל, או לחצן ימני לבחור wave table, לבחור פה מהמון אפשרויות, והנה האינדקס. ואני יכול גם עליו להשפיע, למשל על ידי ה-LFO, אני פשוט אתפוס את ה-LFO הזה, אזרוק אותו על האינדקס, אני אכוון כאן ואני יכול קליק ולמשוך למעלה או למטה. נפעיל את הפילטר. נכניס לו קצת רזוננס. אפשר להפעיל פה את האפקטים. בואו נכניס ריברב. נפתח קצת את האנבלופ. בואו נכניס דיליי.
ואפשר לעשות פינג פונג. יש לנו אפילו EQ פה, ממש ממש שימושי, ואם רוצים להחליף את פשוט את האפקטים האלה, אין בעיה, לחצן ימני, נשים פה לו-פיי, נלחץ עליו, נפעיל אותו. וכמובן אפשר להפעיל גם את אוסילטור 2 ולכוון אותו למשל אוקטבה למעלה. אפשר לשים יוניסן, נחליש אותו קצת. ויש עוד כמה דברים שאפשר לעשות פה, כמו למשל להשתמש בסאב הזה כאוסילטור נוסף, או כמודולטור בסגנונות שונים, ואני שוב, אני לא מלמד כרגע בדיוק את המשמעות של כל אחד מהם, למרות שאני, מה שאני חושב שתמיד כדאי פשוט לנסות. פשוט לנסות וללמוד. עוד דבר מאוד חשוב, גם בסינטמאסטר 1 וגם בסינטמאסטר 2, פה למעלה בחלונית העליונה אפשר לראות בדיוק את הערכים. אז אם אני מסובב כאן את הסמי הזה, אנחנו יכולים לראות כמה סמי טונס אני מכוון. אפשר לרדת למשל לאוקטבה. יפה, אז זה הרעיון, וגם כאן יש ארפג'יאטור באותו סגנון כמו שהיה בסינטמאסטר 2, אני יכול להפעיל אותו. אני יכול להגיד מה הריינג' שלי, למשל שתי אוקטבות. ואני יכול גם כאן להחליט שיש לי איזשהו בעצם סיקוונס כזה. זהו, זה הרעיון, ויש פה עוד המון אפשרויות, אני יכול להחליט כמה סטפים יש לי, ויש לי גם אפשרות של איזה סוג של ארפג'יאטור זה, אולי זה אקורד. זהו, זה הרעיון, ואני אחזור חזרה לסינתסייזר. גם כאן המון המון אפשרויות שלא נגענו בהם. וזהו, אני מקווה שזה עזר לכם, נתן לכם קצת טעימה של האפשרויות שיש גם בסינתמאסטר פלייר, סינתמאסטר 2, סינתמאסטר 1. וזה הכל. אז אם אהבתם, כמובן אני אשמח אם תירשמו לערוץ שלי אם אתם לא רשומים, תשאירו תגובות. אם אתם רוצים לדעת משהו, אני אשמח לעזור. וזהו, לינקים רלוונטיים נמצאים בתיאור של בעצם של הסרטון הזה. וזהו, נתראה בסרטונים הבאים. תודה רבה.